כולם ממשיכים דיזיין פאטרן, ועכשיו נראה דיזיין פאטרן שנקרא flyweight. ומה זה flyweight? flyweight זה בעצם פאטרן שאני משתמש בו כאשר אני רואה שיש לי צורך להחזיק בזיכרון הרבה מאוד אובייקטים גדולים, ואני חושש מזליגת זיכרון, או שאני פשוט חושש מלהעמיס על המערכת יותר מדי. עכשיו במקרה ובו אני רואה שיש לי איזשהו בסיס זהה משותף לאובייקטים, אוקיי? כלומר, אובייקטים שמתחילים באיזשהו מצב immutable, אבל גם אפשר לשנות אותם בהתאם לצורך, אוקיי? או שבמקרים מסוימים אני לא צריך לשנות אותם. אז אני בעצם מחזיק איזשהו רפוזיטורי של אובייקטים, ואחר כך שאני רוצה לייצר את הקולקשן שמחזיק את כל האובייקטים, אני בעצם לא מחזיק אותם בתור אובייקטים הגדולים, כלומר אני לא מייצר את האובייקט הגדול מההתחלה, אלא מה שאני עושה, אני מייצר איזה שם flyweight, שכל אחד מהflyweightים האלה, נגיד הוא יכול להיות מספר קטן או איזושהי אות, הflyweight בעצם מתאר איזשהו אובייקט מאוד גדול, וברגע שבו אני צריך את האובייקט הגדול, אז אני בעצם מייצר אותו ומביא אותו לאן שאני צריך, ואחרי זה נפטר מהאובייקט הזה ומנקה את הזיכרון. כלומר אני מנסה להימנע מלהחזיק הרבה מאוד אובייקטים גדולים בזיכרון בבת אחת. אוקיי? עכשיו, מכיוון שאני כן צריך איזושהי רשימה של איזה אובייקטים צריך, אני מחזיק את הרשימה הזאת כ-flyweight, רשימה קטנה של או רשימה ארוכה של אובייקטים מאוד מאוד קטנים, ואני צריך לדעת או להבין איך אני יכול לחלץ את האובייקטים הגדולים מאותם אובייקטים קטנים, מאובייקטים במשקל זבוב שאותם אני מחזיק. אוקיי? אפשר לראות כאן בפאטרן הזה שנכנסים גם לנושא האינטרינסיק אקסטרינסיק, שהוא קצת פחות מעניין, כי אני רוצה להראות שאני מייצר כל פעם אובייקט פר אייטם, כל פעם שאני צריך להשתמש פה, אבל כאן לדוגמה מראים את זה עם עוד איזשהו קטע מסוים במימוש של הפלייוויט שהוא לא כל כך רלוונטי, אז אני יותר אתרכז בפאטרן עצמו. עכשיו, לדוגמה, אפשר לחשוב על איזשהו מסמך וורד. תחשבו שאם הייתי רוצה להחזיק מסמך בזיכרון שמשתמש כרגע עובד בו, או נגיד בואו נדמיין שזה המסמך וורד, הדבר הזה, ולדבר הזה יש המון המון דפים, יש איזה 1,000 דפים. וכל אות פה זה לא קרקטר סטרינגי כמו שאני רגיל, אלא כל אות מחזיק גרפיקה מאחוריה, שאותה אני צריך לצייר בכל פעם שאני מציג אות בדף. אז מה אפשר לעשות במקרה הזה? במקום להחזיק מערך או רשימה מאוד גדולה של כל קרקטר, של כל האותיות האלה וכל הגרפיקות, אני רק אחזיר תו סטרינגי, איזשהו קרקטר שאומר איזה אות זאת, ונגיד איזה פונט זה ואיזה גודל שלו, וככה אני אחזיק איזשהו מזהה שאומר לי איך לצייר אותו בזמן אמת. ואז ברגע שאני ארצה להדפיס את הדף, רק אז אני אצייר את כל התווים אחד אחד, וינקה את הזיכרון, וכל פעם אני אשיג למשתמש רק את האזור שאותו הוא רואה, וכל פעם שהוא יזוז בין עמוד לעמוד, אני אצייר לו את העמוד שהוא נמצא בו באותו רגע. כלומר, אני אחזיק בפלייוויט את כל האותיות ואיך לצייר, ובכל רגע נתון אני אמשוך מהרפוזיטורי את האות, ואני אעשה לה פיין טיונינג לאיך שאני רוצה להציג אותה, לדוגמת האות הזאת אני רוצה לצבוע בירוק, ואז אני לא אחזיק את כל האובייקטים הגדולים כל הזמן בזיכרון, אלא אני אחזיק רק פלייוויט של הקרקטר והשם של הפונט והצבע שלו והגודל שלו לדוגמה, שזה נתונים שקל להחזיק אותם, מאשר להחזיק את כל האות עצמה עם כל הגרפיקות וכל מה שעוד צריך. אוקיי, אז זה דוגמה ראשונה לדוגמה. פה הם נותנים פה את הדוגמה של immutable strings, שבעצם מחזיקים את הסטרינגים בזיכרון, באיזשהו storage, במקום לייצר כל פעם סטרינג שרוצים, כל פעם סטרינג חדש, אלא יש איזשהו constant pool כזה שמחזיק סטרינגים, ואז כל פעם מביאים סטרינגים כאשר רוצים להשתמש בהם, שזה משהו שהוא נכון לשפות כמו Java ו-C#. אוקיי, אז בואו אנחנו נראה דוגמה של big numbers. אוקיי, אז דבר ראשון אני אשתמש פה בספרייה של big numbers, system numeric, ששם יש big numbers, בשביל להווה אותה פשוט ב-add reference אפשר כאן לבחור system numerics. אוקיי, אתם רואים, אני כבר סימנתי אותה, ואז יש לי את ה-library של big int. ומה שאני רוצה לראות בדוגמה הזאת, תניחו שלדוגמה אני רוצה להחזיק איזושהי רשימה מאוד מאוד גדולה של מספרים, וכל מספר אני יכול לייצג אותו באמצעות חזקה של 2. אוקיי, אז המספר הראשון זה דוגמה 2 בחזקת 40, שזה מספר מאוד גדול, 2 בחזקת 80, 2 בחזקת 100 וכדומה. אז תחשבו שאם באמת הייתי רוצה להחזיק מספר עבור כל אחד, ולא רק כלונגי, אני יכול גם להחזיק אותו כביג אינט, אוקיי? אז בעצם כל אחד מהמספרים האלה זה המון המון תווים. עכשיו, אני לא רוצה להחזיק כל כך הרבה מספרים בזיכרון, כי בוא נגיד שיש לי רצפים מאוד מאוד ארוכים, אז מה אני עושה? אני מחזיק flyweight שמסביר לי איך לייצר את האובייקט האמיתי, או מתאר של האובייקט האמיתי הגדול,
ובזה אין לי בעיה להחזיק רשימה ארוכה, כי כל אחד מהם זה מספר מאוד קטן, אוקיי, זה איזשהו אינט, או אפשר אפילו פחות מאינט, אפשר בית שזה עד 255 נגיד, ואז אני אחזיק רשימה של האם, שזה אין לי בעיה להחזיק גם אלפים או מאות אלפים של מספרים, אבל מה יקרה כאשר אני ארצה להדפיס את המספרים האמיתיים, אז אני בעצם אצטרך לפנות לאיזשהו רפוזיטורי, או לאיזשהו פקטורי שייצר לי את המספר. אוקיי, אתם זוכרים שפקטורי זה בעצם איזושהי פונקציה, פקטורי מסוד לדוגמה, שהיא מייצרת לי את איזשהו אובייקט לפי דרישה. אוקיי, זה אפילו אם לא נאמנים לכל הפאטרן, אבל כל פונקציה שמייצרת אובייקט, בדרך כלל נהוג לקרוא לה פקטורי מסוד. אז ברגע שבו אני רוצה באמת, אקשולי, להדפיס את כל השתיים בחזקת כל אחד מהם, אז אני קורא לאיזושהי פונקציה שעושה את ההדפסה, והפונקציה הזאת היא בעצם מקבלת את הפלייווייט והופכת אותו לאובייקטים אמיתיים, או בטח היא תהפוך לאובייקטים אמיתיים לאיזשהו מקטע ולא לכל האובייקטים. עכשיו תשימו לב שכל פעם שאני מביא איזשהו מספר, אני לא שומר רפרנס עליו בזיכרון, כי כל הרעיון הוא שאני לא רוצה להמיס על הזיכרון יותר מדי, ואז בעצם הגארביג' קולקטור יאסוף את האובייקט הזה בסוף השימוש. אוקיי, עכשיו מה אני עושה? אני לדוגמה רץ על כל הרשימה של הפלייווייט, ואחד אחד אני קורא לפאץ' נאמבר שיביא אותו. אוקיי, זה פאץ' נאמבר, זה לא קריאייט נאמבר, כי יש מצב שהמספר הזה כבר קיים, אז אני לא מייצר אותו כל פעם מחדש, אלא אני שומר ברפוזיטורי, כי אם כבר חישבתי 2 בחזקת 400, חבל שאני עוד הפעם אחשב את זה, אז אני שומר את זה בתוך המאגר, ואז אני מביא את אותו אובייקט, שזה בעצם האובייקט הגדול שני. אז בואו נראה איך fetch number נראה. אז יש לי רפוזיטורי שממפה בין המפתח, שזה בעצם ה-flyweight, לבין האובייקט הגדול שאותו אני מחזיק בזיכרון. הנה ה-big integer שלי, שלפי הדוקומנטציה של מייקרוסופט, זה מספר שיכול להחזיק, אין לו גבול עליון וגבול תחתון. זה מספר השכות מאוד מאוד גדול, ולכן אני מחזיק פה רפרנס בין האינט לבין הביג אינטג'ר, ומה עושה הפאץ' נאמבר. אז דבר ראשון, אני אומר, בוא תביא לי את המספר, זה המפתח שלי, זה הפלייווייט שלי, בוא תביא לי אותו. דבר ראשון, הוא מחפש בתוך הרפוזיטורי, ורואה האם יש לו את האובייקט הגדול הזה ברפוזיטורי. אם יש לו, אז הוא מחזיר אותו. אם אין לו, אז הוא מייצר אותו. אתם רואים, הוא עושה 2 בחזקת אותה חזקה, והופך אותה, זה בעצם ביג אינטג'ר, והוא שם אותו בתוך הרפוזיטורי, וככה הוא מחזיר לי אותו, וככה המספר נשמר לשימוש עתידי. עכשיו אני רוצה להראות דוגמה נוספת של flyweight, והפעם אני רוצה להראות את זה בג'אווה, שקצת יותר מעניין. מה שאני רוצה להראות, אני רוצה להראות דוגמה שבה אני מייצר הרבה מאוד מרובעים למסך בכל מיני צבעים שונים, ועכשיו אני רוצה לשמור ברפוזיטורי, כמו שקודם שמרתי מספרים גדולים, הפעם אני רוצה לשמור מרובעים, והמפתח שיהיה זה יהיה בעצם צבע, כלומר אני אשמור כל מיני מרובעים לפי צבעים, ואז אני יהיה לי flyweight של רשימה מאוד מאוד ארוכה של צבעים, שאז אני אוכל לפי זה לייצר את המרובעים. אוקיי, אז אפשר לראות כאן לדוגמה, יש פה את הפרויקט בג'אווה, אז בואו נריץ אותו פעם ראשונה שנראה במה מדובר, ואתה רואה לוחץ פה על הכפתור ותראו כמה מרובעים יש פה, יש פה הרבה מאוד מרובעים, יש פה 100,000 מרובעים. אוקיי, וזה בעצם אומנם אני לא שומר את הרשימה של מרובעים כמו ששמרתי קודם, אבל עדיין יש לי flyweight של מרובע, ואני כל פעם מייצר מרובע מאותו אובייקט כבד שאני שומר אותו ברקע. אוקיי, אז אתם רואים שיש כאן רשימה של 100,000. אוקיי, יש פה טכנולוגיות של ג'אווה, של ג'ייפריים ושל ג'ייבטן וכדומה, אבל החלק הזה אני לא כך אתעמק בו, אלא יותר אתעמק בחלק הפלייווייטי של הסיפור. אוקיי, אז בואו נראה איזה מחלקות יש לי. יש לי פה את המי רקטנגל, אתם רואים שזה פשוט משתמש בגרפיק של ג'אווה, ובו אני בעצם מייצר מרובע חדש, מלבן מרובע, ויש לי פה את הרפוזיטורי, שזה בעצם, פה אני שומר את כל המרובעים שכבר ייצרתי, את האובייקטים הגדולים, ואז אני מזמן אותם באמצעות המפתח, שהמפתח פה הוא הקי, הקולור. אוקיי? אז זה בעצם מקביל לביגין שלי, וזה בעצם הרפוזיטורי שאני, כמו שצרתי קודם. עכשיו בואו נשים אותם אחד ליד השני, ונראה את ההקבלה שיש בין שתי הדוגמאות. אוקיי, אז כאן לדוגמה יש לי פה איזשהו רצף, רצף קבוע מראש, כאן גם יכלו לייצר איזה רצף, אבל כאן לקחו את זה בצורה אקראית, אתם רואים רצים עד 100,000, וכאן אתם רואים שיש פה רשימה של צבעים, ופה יש, כל פעם אני מייצר רנדום קולור, אתם רואים רנדום קולור זה פשוט
בוחר אחד אקראי מתוך הרשימה שראיתם למעלה, והוא בוחר מיקום אקראי לשיעורי X, Y, לקורדינטות השמאלית עליונה והימנית תחתונה של המרובע. אוקיי? ואז בעצם יוצא מצב שהוא מייצר כל פעם מרובע חדש. אז עכשיו, איך הוא משתמש פה בפלייווייט? אז זה בעצם מקביל ללולאה הזאת. אתם רואים? פה הוא רץ על כל האייטמים, כמו שפה הוא רץ על כל ה-100,000 אייטמים, ופה הוא מנסה להביא מהפקטורי את אותו מרובע, כמו שאנחנו פה ניסינו להביא את הביג אינט, אוקיי? כאן הוא משתמש, אני השתמשתי במפתח של ה-key, של החזקה, הוא משתמש פה במפתח של ה-color. אוקיי, עכשיו הוא בודק האם קיים כבר האובייקט הגדול בפנים, האם קיים אותו המרובע כדי שלא צריך לייצר אותו, אם כן, אז הוא מחזיר אותו. אוקיי? כמו שפה אני מחזיר אותו, ואם לא, אז הוא מייצר אותו, אתם רואים, ושם אותו בתוך הרפוזיטורי לפי המפתח. בג'אווה, השמאפ, זה כמו דיקשנרי בסישארפ. אוקיי? זה key value, הקי שלנו הוא הקולור, והvalue זה הרקטנגל. אוקיי? כמו שאצלי זה int וביג int. אז אתם רואים, זה בדיוק אותו רעיון, רק שפה זה בדוגמה יותר גרפית, ופה זה כאילו אובייקט הביג int שלי, שזה בעצם פה אובייקט של סישארפ. אוקיי, וכאן הפונקציה שמריצה אותם אחד אחרי השני. אוקיי, אז זה עוד דוגמה איך אפשר בגרפיקה, כי גרפיקה גם ב-C#, אם אתם מייצרים אובייקט גרפי, אתם רואים שזה יכול להיות משהו כבד שדורש הרבה עבודה, ואם אתם רוצים הרבה אובייקטים גרפיים, אז מה עדיף שיהיה לכם איזשהו אובייקט, ותעשו לו איזשהו פיינטיונינג, תתאימו אותו לדברים שאתם צריכים, כמו שפה אתם רואים, אני מביא את האובייקט ואני טיפה משנה אותו, כאשר אני מצייר אותו למסך. אוקיי, כאן לעומת זאת, בדוגמה שלנו הקודמת, לא הייתי צריך לשנות אותו, פשוט הבאתי אותו, ייצרתי אותו, עשיתי לו 2 בחזקה, ואז התפסתי אותו. אוקיי, שזה בעצם ההבדל בין שתי הדוגמאות, אבל זה הרעיון של הפלייווייט. כלומר, לסיכום, פלייווייט זה פשוט איזשהו אובייקט גדול שיושב בזיכרון, אובייקט גם שלפעמים לוקח הרבה זמן לייצר אותו, ואני יש לי מפתח פלייווייט קטן, שאני יכול באמצעותו לשמור הרבה מופעים של האובייקט הגדול, כלומר יש הצבעות למופעים של האובייקט הגדול מבלי להחזיק את האובייקט הגדול הרבה מאוד פעמים, וברגע שאני צריך אני מושך אותו מתוך הרפוזיטורי, ואם הוא לא קיים אני מייצר אותו, ואז אני יכול להשתמש בו הרבה מאוד פעמים מבלי להגיע לבעיות של זיכרון. אוקיי, עוד דבר שאני רוצה להראות בקונטקסט של בעיות זיכרון, שגם קצת מזכיר פלייווייט, זה בעצם משהו שנקרא weak reference. אוקיי, אז בואו נסתכל קצת מה זה weak reference. יש פה את המאמר ב-MSDN של מייקרוסופט, שבעצם מסביר ש-weak reference זה איזשהו הצבעה לאובייקט, שהאובייקט הזה עשוי להיאסף במסורת ה-garbage collector. ומה זה ה-garbage collector? אז יהיה לנו הרצאה נפרדת על ה-garbage collector, אבל ככה על רגל אחת, garbage collector זה בעצם איזשהו תהליך שרץ ברקע שמנקה אובייקטים מתים שכבר הזיכרון לא משתמש ביותר. אוקיי? אז איך הוא בעצם יודע איזה אובייקטים הוא יכול לאסוף, איזה אובייקטים הוא לא יכול לאסוף? אז בואו נסתכל בדוגמה הקטנה הזאת כאן. אתם רואים שכאן יש לי פונקציה שקוראים לו פו עם אובייקט שקוראים לו O. אני מייצר אובייקט חזק, אני מייצר אותו בצורה רגילה שנקראת Strong Reference, שדרך אגב זה לא השתמשנו במינוח הזה עד עכשיו כי לא היה לנו Weak Reference, אבל עכשיו כאשר אתם תכף תראו weak reference, הבידו למה חשוב להבין שזה strong reference. אז תסתכלו רגע לאובייקט O, אתם רואים שבשורה 14 הוא נוצר, ובשורה 16 אני מדפיס אותו, ובשורה 17 או אפילו בשורה 22, אם אתם תנסו לגשת ל-O, הוא לא ידע על מי אתם מדברים. ולמה זה ככה? מכיוון שהאובייקט הזה, ה-O הזה, כבר יצא מהסקופ שלו. כיוון שהוא יצא מהסקופ, אז האובייקט שנוצר בזיכרון עבור O, בעצם לא נגיש יותר, כי אין אף אחד שיכול להשתמש בו, כי אין אף אחד שיכול להצביע עליו, כי היחידי שיכול להצביע עליו זה O, ו-O כבר יצא מהסקופ שלו. ולכן אפשר לאסוף מהזיכרון את האובייקט הזה שנוצר, שיצרנו בשורה 14. אוקיי? כלומר, אובייקט נמצא בזיכרון עד כאשר אף אחד אינו לא מצביע עליו. אם הייתי שולח את O לאן שהוא, או שהייתי מחזיר, הייתי פה סוג של אובייקט ועושה ריטרן ל-O, אוקיי? כאן הייתי עושה ריטרן ל-O, אוקיי, וכאן הייתי מחזיק איזשהו אוקיי, אם הייתי עושה משהו כזה, אז עכשיו זה סיפור אחר, כי עכשיו האובייקט שיצרנו פה בשורה 14 עדיין נגיש דרך הפוינטר O2 משורה 22,
ולכן רק כש-O2 יצא מהסקופ, רק אז האובייקט הזה בעצם לא נגיש יותר וצריך למחוק אותו מהזיכרון. אוקיי? אז בעצם אובייקט חי כל עוד, או אובייקט נגיש, כל עוד יש פוינטר שיכול לגשת אליו. אם אובייקט יהיה, אין שום פוינטר שהוא לגשת אליו, כמו בדוגמה הקודמת שראינו עם O, אז בעצם האובייקט הזה צריך לאסף על ידי הגארביג' קולקטור. אבל האובייקט הזה לא יאסף כל עוד יש מישהו שמצביע עליו. כלומר, לא משנה, גם אם האובייקט הזה מאוד גדול, וגם כאן כל עוד יש מישהו שמצביע עליו, עשוי לגרום לזליגת זיכרון, ה-C-Sharp יעדיף להגיע ל-Out of Memory Exception, מאשר לגרום לכך לאסוף אובייקט שעדיין בשימוש. כי אז יהיה בעיה מהשפה, אף אחד לא רוצה להשתמש בה, כי איזה מין שפה זאת, שפה שמנקה זיכרון אובייקטים שאתם כרגע עובדים איתם. אוקיי, כל מיני בעיות מהסוג הזה היו ידועות ב-C ו-C++, אבל למזלנו בעולם של C-Sharp ו-Java, כבר לא צריך לדאוג לזה, ה-C-Sharp וה-Java דואגים לדברים האלה מאחורי הקלעים, זה מה שנקרא Manage, זיכרון שמנוהל על ידי השפה, ולכן הוא יודע לעשות כל הדברים האלה לבד. אז בעצם, האובייקט הזה, כמו שאמרנו, זה Strong Reference, אבל מה יקרה אם אני כן רוצה אובייקט שבזמן שהוא חי, בזמן שהאובייקט הזה קיים, עדיין אני רוצה להגיד למערכת, תשמעי, אם יש איזושהי בעיה של זיכרון, או אם הגארביג' קולקטור מתחיל לנקות אובייקטים מתים מהזיכרון, מכיוון שהגענו לאיזשהו מצב שיש הרבה אובייקטים, אז אין לי בעיה שתאספי אובייקט מסוים. האובייקט הזה הוא באמת לא כזה חיוני עבורי, והוא לא מפריע למהלך התקין של התוכנית, אם הוא יאסף, ומקסימום אני אצטרך אותו, אני אצר אותו שוב. וזה בדיוק המשמעות של weak reference. אם ניקח רגע את הדוגמה הזאת. אוקיי, אז תסתכלו מה קורה כאן. תסתכלו לדוגמה, יש לי פה מערך של מיליון אייטמים. אוקיי, ובוא נגיד שבמיליון אייטמים האלה אני שם מידע מסוים, אבל, וזה מערך גדול, נכון? זה אובייקט כבד שתופס הרבה מאוד מהזיכרון. ואני רוצה להגיד למערכת, תשמעי, אם יש בעיה של זיכרון, אם הגארביג' קולקטור מנקה, והגעתי לאיזשהו ניצול גבוה, אז בואי תאספי את המערך הזה. נגיד שזה איזשהו מערך של מספרים שעוזר לאפליקציה שלי לרוץ מהר יותר, או איזשהו מערך שמכיל תשובות לשאילתות שהבאתי מהדאטאבייס, ומקסימום אם המערך הזה יאסף, אז אני אקח את אני אריץ שאילתה פעם נוספת. אוקיי, יכול להיות נגיד כמו מנגנון של קשינג כזה או אחר. אז בעצם, מה שאני צריך לעשות, אז אני מייצר את המערך, שתשימו לב שאני לא עושה את הדבר הזה, כי אם אני עושה את הדבר הזה, זה כבר strong reference, נכון? כלומר, הדבר הזה, ברגע שכתבתם את שורה 24, כבר המערך הזה לעולם לא יאסף מהזיכרון, אלא אם כן זה יהיה out of scope. אבל אם אתם כן רוצים לאפשר כזה דבר, אז אתם צריכים להגדיר את זה לא בצורה הזאת, אלא להגדיר את זה, אתם רואים? כ-weak reference. זה בעצם סוג מסוים של טייפ, ואתם רואים שעושים לו new, אני שם לו בבטן את האובייקט המדובר. וכמובן שאובייקט המדובר, אני צריך לייצר אותו פה, כדי שלא יהיה לי עוד strong reference אליו, כי אז בעצם לא עשיתי בזה כלום. אז יש לי אובייקט שכל מה שהוא תופס הוא strong reference, הוא weak reference, ועכשיו האובייקט הזה, כל מה שאני רוצה לגשת אליו, אני קודם כל צריך לבדוק אם הוא עדיין בחיים. בגלל זה יש פה property שנקרא is alive, שאומר לי האם האובייקט הזה עדיין קיים. אם האובייקט הזה עדיין קיים, אז אני יכול למשוך אותו באמצעות ה-property target, וכמובן לעשות לו casting לטייפ המקורי שלו, כי הטארגט מחזיר לי החוץ ה-object. אוקיי, ואז אני יכול להשתמש במערך הזה לכל צורך שאני רוצה. מה שקורה זה שבאיזשהו שלב יכול להיות garbage collector. garbage collector, אנחנו נראה בהמשך מתי הוא מופעל ואיך, אבל אחד דרכים שאנחנו יכולים להפעיל אותו, אפשר גם להפעיל אותו ידנית בצורה יזומה. אפשר לקרוא ל-GC collect, שגורם לכך שהגארביג' קולקטור יעשה בקרוב בתקווה, זה גם לא 100% דטרמיניסטי, אבל אני רוצה פה להפעיל את הניקוי של הזיכרון, שהוא יאסוף את האובייקטים המתים. אוקיי? ולכן אפשר להפעיל את זה במצעות GC collect. שמפעיל עם GC collect זה לא 100% יופעל באותו רגע, אבל זה אמור להפעיל אותו לפחות ברמת התיאוריה. אוקיי, אז אני יכול בעצמי ליזום איסוף, ולפעמים גם הגארביג' קולקטור יוזם את האיסוף בעצמו. עכשיו, אם אני יזמתי איסוף, רוב הסיכויים שהתשובה ל-Is Alive תהיה false, אז רוב הסיכויים שהוא לא יגיע לשורה הזאת. יכול להיות שהוא כן יגיע לשורה הזאת, אולי הוא לא הספיק לאסוף, או סנריום יכולים לקרות, אבל באופן תאורטי, ה-Is Alive בדרך כלל יחזיר false, אם אני עשיתי קולקט, או שקרה קולקט לבד. אוקיי, אז יוצא מצב שהמערך הזה חי, כמובן שצריך גם להכלס אותו עם המידע הנכון, כן? ולא סתם להחזיק פה מערך ריק, אבל המערך הזה יהיה חי וישרת האפליקציה, נגיד לשיפורי, יגרום לה לרוץ מהר יותר וטוב יותר, אבל ברגע שיתחיל להיות בזיכרון,
אז הוא מיד ישחרר את האובייקט הזה ו, ולא יגרום לאיזושהי זליקה של זיכרון. אוקיי, או שמבחינת הציור אפשר לראות את זה ככה, אתם רואים שאנחנו עושים Object or שווה New Object, אנחנו בעצם מייצרים מקום בזיכרון לאותו אובייקט ומצביעים עליו עם O. ברגע שה-O הזה הוא כבר האוטוסקופ וכל הדבר הזה כבר לא קיים, אין יותר את O שמצביע עליו, אוקיי? אז מה שקורה זה שהאובייקט הזה בעצם יש עליו אפס הצבעות, ולכן האובייקט הזה באיזשהו שלב המערכת פשוט תנקה אותו מהזיכרון. אבל אם יש לנו אובייקט שהוא, אני מצביע עליו מראש באיזשהו weak reference, בוא נקרא לזה איזשהו pointer weak, pointer חלש, אוקיי? והוא היחידי שמצביע עליו, כן? חשוב לשים לב שהוא היחידי, כי אם יש עוד אחד שהוא strong, אז כל המקום שבלנו לא יעזור. אבל אם הוא היחידי שפונה אליו, אז אם יהיה מצב של garbage collection, אז הגarbage collection יאסוף אותו, למרות שיש מישהו שמצביע עליו. אוקיי? ואז זה ימנע ממני בעיות של זיכרון, ומקסימום אני אצטרך שוב, אז אני אעצר את אותו אובייקט מחדש. אוקיי? אז זה מושג שכדאי להכיר אותו. הוא קצת מזכיר flyweight בצורה מסוימת, שאני כאילו מחזיק איזשהו אובייקט גדול עם איזושהי הצבעה שתופס קצת מקום, ובמקרה, והוא לא קיים, לדוגמה, אם איזה line מחזיר false, אז אני מייצר את האובייקט מחדש, כאילו repository של אובייקט, אוקיי? ואם הוא כן קיים, אז אני מביא אותו בשביל לשפר ביצועים או מטרות אחרות. אוקיי? אז זה היה flyweight ו-weak reference. אז הפאטרן הבא שנדבר עליו יהיה command pattern, וה-command pattern, מה שהוא בא לעשות, הוא בעצם בא לקחת איזושהי פונקציונליות שיש לרכיב מסוים, ולאגד אותה בתוך משהו שנקרא command, אוקיי? כלומר, הוא לוקח איזושהי מתודה לדוגמה שאני יכול להפעיל אותה, או שבדרך כלל הייתי מפעיל מתודה במחלקה, עד איזושהי לדוגמה את הפאבליק והייתי קורא לה מבחוץ. אבל מה יקרה אם אני רוצה לדוגמה לעשות undo לאותה מתודה? או מה קורה אם אני רוצה לשמור אוסף מסוים של, אני רוצה להריץ כמה מתודות באותו אובייקט אחד אחרי השני? או מה יקרה אם אני רוצה לדוגמה לאפשר ללקוח מסוים להפעיל רק חלק במתודות במצב מסוים ולפעמים לא לתת לו, או לפעמים אני רוצה לאפשר משהו סוג מסוים של שלט רחוק שיאפשר להפעיל מתודה על אוסף של אובייקטים וכדומה. כלומר, כל האבסטרקציה הזאת של הפעלה של מתודה בתוך מחלקה בעצם פה עוברת איזושהי שדרוג למשהו שנקרא command. מזכיר קצת דרך אגב command ב-WPF, שגם שם לקחתי את הלחיצה על הכפתור, עשיתי ממנה command, ואם אתם זוכרים עשינו שם can execute, וגם אז בעצם עשינו קצת אבסטרקציה להפעלה של הפעולה, אבל פה הכוונה ממש לקחת איזושהי פונקציה ולשים אותה בתוך command. עכשיו יש פה כמה אפשרויות, יש פה, אז דבר שבוא נדבר על מושגים. האובייקט שעליו אני מפעיל את הפונקציה נקרא receiver, בוא נגיד שלדוגמה זה מחשבון. אז יש לי לדוגמה במחשבון receiver, שזה המחשבון עצמו, שבו אני יכול לעשות את הפעולות של החיבור, חיסור, כפל וחילוק. אוקיי? ובוא נגיד שאני אשתמש בפאטרן שבו ה-command מבוצע בתוך הרסיבר. יש פה שתי אפשרות. אתם יכולים להחליט שהקומנד יבצע, יקרא לפונקציה ברסיבר עצמו. כלומר, הקומנד יעשה invoke לפונקציה ברסיבר. ואופציה שנייה היא שאתם לוקחים קומנד ומחזיקים אותו בתור אובייקט, והרסיבר, המחשבון בדוגמה שלנו, המחלקה עצמה, היא לוקחת אובייקט קומנד והיא מבצעת אותו. כלומר, הביצוע נעשה על ידי האובייקט עצמו, על ידי המחלקה עצמה. אז זה שתי אפשרויות שאפשר לעשות את הקומנד פאטרן, ועכשיו אנחנו נראה את שניהם. אוקיי? אז רסיבר זה בעצם, בדוגמה שלנו נגיד זה מחשבון, הקומנד זה פעולה של חיבור, חיסור, כפל וחילוק, הפעולות האלה קיימות בתוך המחשבון, אבל בדוגמה הזאת שאנחנו ניקח, המחשבון יקבל אותם כקומנד, והוא בעצם יקרא לפונקציות של עצמו. אוקיי? עכשיו מי שמפעיל את הפונקציות האלה, זה בעצם invoker. invoker זה בעצם איזושהי מחלקה שמחזיקה את הקומנד, את הקומנדים בבטן. יכול להיות לדוגמה כל מיני invokerים. תחשבו של דוגמה נגיד מחשבון מדעי ומחשבון רגיל. אוקיי? כלומר, יכול להיות לכם אוסף של מקשים שעובדים על מחשבון מסוג שונה. אוקיי? והמקשים האלה אתם לוחצים ומפעילים את הפונקציה. כלומר, ה-invoker בעצם יכיל כפתורים, וכל כפתור בעצם יפעיל קומנד אחר על הרסיבר. אוקיי? אתם יכולים גם לקחת עוד רמה של אבסטרקציה של כפתור, שהכפתור לדוגמה גם יכול להיות זמין או לא זמין, כלומר enabled או disabled, ואפשר עוד להפליג עם הפאטרן הזה רחוק,
אבל בואו ננסה לעשות את זה יותר פשוט, שיהיה יותר מובן. אז דוגמה ראשונה זה המחשבון, ובואו נראה איך זה ממש, וזה דוגמה ב-JavaScript. אוקיי? אז זה נחמד קצת גם לראות ב-JavaScript, וככה גם להתחזק עוד ב-JavaScript. אז תראו מה יש פה. יש פה את המחשבון עצמו. המחשבון עצמו זה calculator. אתם רואים? הקלקולייטור, יש לו פונקציה שקוראים לה execute, שהפונקציה execute הזאת בעצם מקבלת command. אז אתם זוכרים? זה הפאטרן שבו הcommand מבוצע על ידי האובייקט עצמו, על ידי המחלקה עצמה. כלומר, אני בתור לקוח לא מפעיל את הפונקציה של ה-add, אלא האובייקט עצמו, הreceiver, הוא זה שמפעיל את הפונקציה. אוקיי, אז הוא יקבל command והוא יעשה אותו. מה יכול להיות בתוך הcommand? אז הcommand הזה בעצם מרכיב בבטן שלו, הנה אתם רואים command, הcommand הזה מרכיב פונקציה, פונקציית execute, שהיא תהיה אחת מבין הרביעייה הזאת. עכשיו, כל command, לדוגמה command שחיבור, מכיל גם חיבור וגם חיסור, כי ה-undo זה בעצם חיבור. כלומר, כל command יש לו את ה-command ויש לו את ה-undo. אוקיי, אז ברגע שאני מייצר פעולה של חיבור, לדוגמה add command, אז אתם רואים, add command בעצם זה add, זה פונקציה של חיבור, והאנדו של השני זה subtract, כי אם אני רוצה לעשות ביטול של הפעולה האחרונה שעשיתי, אני בעצם קורא לסאבטרקט. אוקיי, אותו דבר, subtract, הפעולה עצמה היא subtract, האנדו שלה יהיה add. מכפלה, האנדו שלה זה div, וחילוק, האנדו שלו זה multiply. אוקיי, אז ככה יש לי פה את כל הפעולות, את כל הקומנדים, ואת הפונקציות, ה-delegate שהוא מחזיק בבטן. וכמובן, את המספר. אם אני רוצה לעשות פלוס, אני רוצה להוסיף מספר, אז איזה מספר אני רוצה להוסיף, זה ה-value. ואם אני אעשה undo, אז פלוס הדוגמה יוסיף את אותו value, ו-undo יוריד את אותו ה-value. אוקיי, אז הנה, הגדתי את הלוגיקה הזאת בתוך אובייקט, של add. עכשיו אתם רואים שה-add command הוא כבר מכיל את הפונקציה עצמה, אוקיי? הוא כבר יודע לעשות את העבודה. ומה אני עושה בתור המשתמש? אז אני מייצר את הקלקולייטור, בדוגמה שלנו הרסיבר. פה לא עשו invoker בדוגמה הזאת, אתם רואים שאני בעצמי קורא ל-execute. אוקיי? אין לי פה את הרמת אבסטרקציה שיש איזשהו פאנל נגיד, שדרכו אני מפעיל את הפעולות בקלקולייטור, אלא אני ישירות מפעיל אותם, אז בדוגמה הזאת אין ממש invoker. אוקיי, אז אני מפעיל לקלקולטר, אני שולח לו את הפעולה של הקומה. עכשיו אתם רואים, אני יכול לייצר רצף מאוד ארוך של פעולות ולשלוח לו אותם אחד אחרי השני, שזה אחד גם השימושים של הפאטרן הזה, של באצ'ים. כאילו, באצ' זה פשוט, אני לוקח הרבה מאוד פעולות ומאגד אותם אחד אחרי השני ויורה אותם אל השרת או אל האובייקט. אז אתם רואים שכאן אני אומר לרשום, תוסיף 100, ואז הוא יהיה ב-100, תוריד 24, הוא יהיה ב-76, תכפיל ב-6, ואחרי זה תחלק ב-2. עכשיו אני אומר לו undo, מה שאומר שהוא יכפיל ב-2, אחרי אני אעשה לו undo, זה אומר שהוא יחלק ב-6. אוקיי? ואז הוא יחזור בעצם ל-76 נראה לי. אוקיי? אז בעצם, במקום להגיד למחשבון, בוא תבצע פעולת חיבור של המספר 100, אני שולח לו אובייקט שבעצם מכיל אבסטרקציה של הפעולה. אוקיי? ואז אני יכול לשמור את הרצף של הפעולות, לדוגמה, בצד, אני יכול לעשות מהם batch, אני יכול לעשות להם undo, זה נותן לי פה אופציות יותר יפות לשימוש במחלקה עצמה. אוקיי, כאן הם גם עשו איזשהו log שמדפיס את הפעולה, וגם יש את ה-command value, שזה בעצם ה-value, אתם זוכרים, יש לי פה את הפעולה, את ה-undo שלה ואת ה-value, וגם יש לי פה את הקרן, שזה המספר שכרגע מופיע על המחשבון. אוקיי, ואז זה בעצם המספר שהמחשבון מציג בכל רגע ורגע נתון. אוקיי, אז בדוגמה הזאת, כמו שאמרנו, האובייקט, הרסיבר, הוא זה שעושה את הפעולה, הוא זה שמטפל בקומנד, אין לנו invoker במקרה הזה, ואני מפעיל אותם. עכשיו, בואו נראה עוד דוגמה אחרת, שבה זה יראה שכן יהיה לי invoker, והקומנד עצמו לא יהיה בתוך המחלקה עצמה. אז בואו נגיד שאני מדבר על העולם של האז'ור, ויש לי פה virtual machine, ואני יכול להדליק אותה, לחבות אותה, אני יכול להריץ אנטיווירוס, אני יכול לבטל את הרצה של האנטיווירוס, וכל אלה זה פעולות שהאובייקט חושף החוצה. כלומר, זה לא שאני נותן לו את הקומנד והוא מבצע, אלא אני יפעיל את הפעולות האלה מבחוץ, כי זה יהיה פונקציות פאבליקיות של אותו אובייקט. אוקיי, עכשיו, יהיה לי פה את האז'ור פאנל, שפה יש כפתורים, וכל כפתור בעצם יפעיל את הפעולה באותו האובייקט. עכשיו, יש גם, זה מתפצל לשתי אפשרויות. אפשרות ראשונה שהאובייקט עצמו, הכפתור, יהיה מחובר למכונה ספציפית, אוקיי? ומצב שהכפתור זה כפתור גנרי, וברגע הלחיצה עליו אני בוחר על איזה מכונה אני מפעיל אותו. אוקיי? זה שתי אפשרויות שאפשר לעשות במימוש של הפאטרן. אני בחרתי במימוש שהכפתור כבר, כשמייצרים את הכפתור, הוא כבר מחובר למכונה הספציפית הזאת.
אוקיי, אבל כמובן שאפשר לשנות את זה בהתאם לצורך. עכשיו יש לי פה אינבוקר, שזה האז'ור פאנל, הוא מחזיק על עצמו את הקומנדים האלה. אוקיי, הקומנדים האלה, אז אני בעצם יכול להפעיל אותם דרכו. מה שמה שאני יכול לייצר כמה פאנלים, שבכל פאנל יהיה פעולות אחרות. אני יכול לעשות פאנל שמכיל הרבה פעולות, שאני לוחץ על כפתור ומריץ את כל הרצף של הפעולות שקיים לאותו פאנל. דוגמה, פאנל שאמור להציל את המכונה, אז הוא לדוגמה גם עושה לה בקאפ, גם מריץ אנטיווירוס, גם מכבה אותה, גם מגבה אותה נגיד, אתה יכול לעשות אוסף של קומנדים כבש, כמו שאמרתי זה גם שימוש לנפוס של הפאטרן הזה, או פשוט להחליט איזה פאנל מחזיק, איזה פעולה על איזה אובייקט. אוקיי, אז בואו נראה איך זה נראה בקוד. אז הנה אתם רואים, יש לי פה את הפרוגרם, מה השאיפה שלי בסוף, לייצר אג'ור פאנל, זוכרים את האג'ור פאנל הזה, אני רוצה לייצר אותו, אחרי זה אני מייצר virtual machine, שזה המכונה הווירטואלית שלי, והנה אני מייצר שתי כפתורים turn on ו-turn off, אוקיי? הייתי צריך לעשות turn run כדי שזה יתאים לדוגמה שיש פה, ואחרי זה אני מוסיף לפאנל שלי את שתי הכפתורים. אתם רואים? עכשיו, כל כפתור גם תומך בפעולה של האנדו, כי בוא נגיד שאני לוחץ עליו, אז האנדו שלו, ושזה ידליק, אז האנדו שלו יהיה לחבות, אוקיי? אוקיי, עכשיו מה אני עושה? אני אומר לאג'ור פאנל, בוא תבצע את הפעולות turn on. כאן גם עשיתי מפתח, איזשהו key value, שאני אוכל לדעת איך לפנות לאותה פעולה. אז המצאתי פה שאני יכול לעשות לדוגמה באמצעות דיקשנרי של key value, אני יודע איזה פעולה אני יכול לשים. לדוגמה, את הקומנד של ה-turn on, אני נותן למפתח סטרינגי של turn on. כשאני ארצה להפעיל את הפעולה, אני פשוט אתן את אותה מחרוזת, ואז הוא ימצא את הקומנד הזה ויפעיל אותה. אוקיי, כמובן שזה דוגמה, אפשר לעשות את זה בעוד דרכים אחרות. אז איך זה נראה מבחינת הקוד? אז הנה המכונה עצמה, אתם רואים שהמכונה כבר חושפת החוצה את הפעולות האלה כלפי חוץ, לא כמו המחשבון שלנו שקיבל קומנד ועשה את הפעולה. אז אתם רואים יש לנו פה את ה-on, off, run ו-cancel, וזה בעצם מה שמדליק את המכונה, מחבר אותה, מריץ אנטיווירוס ועוצר את האנטיווירוס. יש לדוגמה את הסטייטים של מכונה, אם היא דולקת, האם האנטיווירוס רץ, שאולי לפני שאני מריץ את הפעולה מבחוץ, אני אבדוק את זה, כלומר אני לא, אני אוסיף פה איזשהו BL כזה שבודק האם המכונה מכילה אנטיווירוס לפני שהיא מריצה אותו, גם פה אפשר לקחת את זה עוד, לעוד כל מיני מקומות וכדומה. איך הקומנד שלי נראה? יש לכל קומנד execute ו-undo. אז בואו ניקח לדוגמת הפעולה של הטרנון. היא מחזיקה, אתם זוכרים שראיתי לכם האם אני מחבר אותה למכונה ספציפית, או שאני עושה את הפעולה טרנון שבזמן האקסקיוט תקבל את הווירטואל משין, ואז אני יכול להפעיל אותה כל פעם על מכונה אחרת. בדוגמה הזאת לקחתי כבר וחיברתי את הווירטואל משין לכפתור ישירות. אוקיי, ואקסקיוט מה זה עושה? זה אומר למכונה וירטואלית תדלקי, ואנדו, אם אני רוצה לבטל אותו, תחשבו נגיד שהכפתור לחוץ, ואז אני לוחץ עליו פעם שנייה, אז הוא חוזר בחזרה לאון, כלומר אני לחוץ נגיד ואז הכפתור ישתנה לאוף, יחץ עליו שוב ויעשה אנדו, ואז הוא בעצם יחבא את המכונה. אוקיי, פשוט מפעיל את הפונקציה turn off בתוך המכונה הווירטואלית שלי, שבעצם מחבא את המכונה. אוקיי, run antivirus גם, אותו רעיון מחובר למכונה, אומר לה תריץ אנטיווירוס, תעשה סטופ, אפשר לעשות פה עוד לוגיקה כמו לבדוק האם קיים אנטיווירוס וכדומה. והפאנל, איך הפאנל נראה? הפאנל מכיל אוסף של קומנדים, אוקיי? אפשר גם לעשות פה עוד אבסטרקציה של כפתור, ואז לחבר כפתור לקומנד וכדומה. ובעצם כל פעם שאני רוצה להוסיף פעולה, אני נותן לה מפתח, שאני נותן איזשהו key, כדי שאני אוכל אחר כך לזמן את הפעולה הזאת, ואני נותן לו קומנד, איזה קומנד להפעיל כאשר ילחצו על הכפתור. ברמת האקסקיוט אני נותן את אותו מפתח, איזה פעולה אני רוצה להפעיל. אתם זוכרים שכאן קראתי ל-turn on כשרציתי להפעיל אותו, ואז בעצם הוא ידע למצוא את הקומנד בתוך הפאנל. אז הוא מוצא את הקומנד, כמובן שצריך לעשות פה אסרט, לבדוק שהקי הזה אכן קיים. אחרי שנעשה אסרט לעשות אקסקיוט, ואז הוא יפעיל את הפעולה, או לעשות פה undo, ואז הוא גם יעשה undo לאותה פעולה. אוקיי, אז זה הקומנד פאטרן, זה קומנד, זה פאטרן יפה שבעצם לוקח חוצה פונקציות שיש בתוך אובייקט, כלומר צריך להבין שזה החלק הגדול של הפאטרן הזה, שבמקום להפעיל את הפונקציות ישירות בתוך האובייקט, אני מייצר קומנדים שמפעילים את הפונקציות, ואז הפונקציות, הקומנד יכול, כמו שראינו, לא להיות מסוגל להפעיל מבחוץ, אלא רק המחלקה עצמה תיקח קומנד ותפעיל, או שההפעלה של הקומנד על האובייקט כבר תהיה בתוך הקוד של אותו הקומנד, אוקיי? כמו בדוגמה שאנחנו רואים עכשיו.
אוקיי? ואז אפשר לקחת את הקומנד, לעשות לו undo, ואז אנחנו צריכים לבוא איזשהו invoker, שהוא בעצם יחזיק, יאגד את כל הקומנדים בפנים, ואז אני יכול לעשות כל מיני invokerים, כל אחד יכיל קומנדים אחרים, לדוגמה להריץ בבאצ'ים כל מיני קומנדים שקיימים בו, לחלק קומנדים לרמות של הרשאות, להצליח לעשות undo, אולי לשנות enable disable של כל כפתור, ולקחת את זה לכל מיני מקומות כאלה ואחרים. כמובן שאפשר לעשות פה עצי ירושה, כמו מיני פאנלים שיורשים אחד מהשני, לעשות ירושה לווירטואל משין, ולעשות את זה בצורה מלאה בפרויקט שלם. אוקיי? אז בואו נעבור לדיזיין פאטרן הבא. הפאטרן הבא שאני רוצה להראות, למרות שזה פאטרן שלא לקוח מרשימה הזאת של הגנג אוף פור, וזה פאטרן מאוד מאוד שימושי היום, וגם השתמשנו פה עד עכשיו, פשוט לא הכרנו בו כפאטרן, פאטרן הזה נקרא fluent. אוקיי, או fluent interface, שהמטרה של הפאטרן הזה, זה בעצם לייצר, אתם רואים, API שהוא readable וגם זרימתי. אוקיי, כלומר, אני לוקח איזשהו, מה שנקרא DSL, Domain Specific Language, ואני באמצעותה יוצר איזשהו תרכובת של, של פקודות שמאוד קל לקרוא אותם. לדוגמה, בוא נסתכל על הקטע הזה, גם אם תיתנו את הקטע הזה לקרוא למישהו שלא מבין בתכנות, הוא די בקלות יגיד לכם שפה מחפשים איזשהו סכום גדול מאלף, שהימים שלו הם 5 ימים אחורה, ורוצים לסדר את התוצאות לפי הגודל של הסכום, לקחת 10 תוצאות, ומתוכם להביא דוגמה רק את השם של הקסטמר. אוקיי? כלומר, הפלוינט הזה גם משפר קריאות של הקוד, הוא גם יכול להכיל בתוך עוד פונקציונליות. אוקיי? אתם יכולים לעשות שכל אחד מהשלבים מייצר עוד משהו בדרך. ואני שתמיד הפעולות בעצם מחזירות אובייקט מאותו טייפ, כלומר הוא מחזיר בעצם את this, אוקיי? אם לדוגמה נסתכל על לינק ב-C#, אז כמובן שכל אחד הוא iQuerable, iQuerable זה בעצם סוג האובייקט שמותר להפעיל עליו שאילתת לינק, וכל תשובה היא מסוג enumerable, שאחרי זה אני יכול לעשות לה אנומרציה, כמו שראינו עם ה-for each על התוצאה שחזרה. ברגע שמשכתי את התוצאה החוצה, אני בעצם כבר לא יכול להשתמש בשוב, זה בעצם המשמעות של enumerable, כמו שראינו עם האיטרטור פאטרן. אוקיי? אז כמו שרואים כאן לינק, זה בעצם דרך להשתמש בפלואנט, שעשינו את זה גם עד עכשיו. הנה עוד דוגמה ללינק. אתם רואים, אני עושה פה איזשהו query, עם where, order by, select, אוקיי? וככה אני מחלץ את התוצאה. מה שאני רוצה לעשות עכשיו, זה לראות איך אפשר בעצמנו לכתוב פלואנט פאטרן. אוקיי? אז הנה דוגמה ב-C#, אתם רואים, בו אני מייצר פה איזשהו אובייקט מסוג קסטמר, אוקיי? ותסתכלו איך אני מייצר את הקסטמר. הפעם אני לא עושה את זה בכמה שורות נפרדות, אלא אני עושה את זה במקשה אחת. אני דוגמה אומר, בוא תשנה את השם של הקסטמר שלי ל-first name, ואחרי זה תשנה לו את ה-last name, אחרי זה תשנה לו את המין שלו, את האדרס שלו, ובסוף תשלח את האובייקט להדפסה. אוקיי, אתם רואים שזה גם דרך נחמדה לעשות את זה בשורה אחת, זה גם טוב לטסטים, אתם רוצים ככה לכתוב טסטים ולהראות את כל הפונקציונליות, או איך אתם בונים את האובייקט, במקום לעשות את זה בהרבה שורות, זה גם נהיה סטייל מודרני לעבודה. וגם תיאורטית, אתם יכולים באיזשהו שלב להפוך את האובייקט למשהו אחר, והמשהו האחר הזה גם בעצמו יכיל עוד פלואנט משל עצמו, אוקיי, ומסוד צ'יינינג, ואתם יכולים ככה גם לבנות אובייקטים בצורה יפה. דרך אגב, ראינו את זה גם ב-ASP.NET MVC, תסתכלו איך הוא בונה את באפסטארט, איך הוא בונה את את הווב שלנו, תראו שגם שם הוא משתמש בזה, וזה קיים בעוד כל מקומות ב-C#. אוקיי, אז איך זה נראה מבחינת הקוד? אז יש לי את האובייקט קסטמר, ועליו אני עושה את הפלואנט, אוקיי? איך אני עושה פלואנט? אז תשימו לב שהאובייקט קסטמר בפני עצמו, הוא מכיל את המידע שלו. למידע נהוג לקרוא קונטקסט. אתם רואים שכל השדות של הקסטמר לא נמצאים בתוך קסטמר, הם נמצאים בתוך קונטקסט. אוקיי? עכשיו, מה אני עושה בפירסט נאם? אני בעצם משנה את השם שלו, אתם רואים פה, אני רוצה לתת לו את השם הזה, אני נותן לו את השם הזה, ואחר כך אני מחזיר החוצה את האובייקט עצמו. אני מחזיר אובייקט מסוג קסטמר, ולמה אני מחזיר את עצמו? בגלל שאחרי זה אני רוצה לקרוא לפונקציה last name שקיימת בתור מחלקת קסטמר. אוקיי? מפירסט נאם אני רוצה לקפוץ ל last name, לכן אני צריך שהוא יחזיר אובייקט מאותה המחלקה.
ולאובייקט מאותה מחלקה של קסטמר, יש לו פונקציה של last name. ואותו דבר גם לפונקציה של sex, address, וגם לפונקציה של print שמגיעה בסוף. לכן כל פונקציה מחזירה אובייקט מאותה מחלקה, זה נותן לי לתת פה עוד אפשרויות. תחשבו שהפונקציה הזאת הייתה מחזירה לדוגמה משהו אחר. לדוגמה הייתה מחזירה VIP קסטמר, ואז הייתי גם ל-VIP קסטמר יכול לעשות גם fluent משל עצמו, ופשוט להמשיך את אותו הרצף מבלי לקטוע אותו. אוקיי, אז בואו תראו איזה תחכום קטן שהוספתי, שזה גם מה ששווה לעשות. תשימו לב שכאן אני הופך את האובייקט שלי ל-VIP קסטמר. אוקיי, אז בעצם יצרתי מחלקה שקראתי ל-VIP קסטמר, מקבלת בבנאי של הקסטמר, אוקיי, ושומרת אותו, ונגיד ל-VIP קסטמר יש לי nice print, בניגוד לפרינט שיש לי לקסטמר הרגיל. אוקיי, והנה הפונקציה של return to VIP customer, תשימו לב שמייצרת לי אובייקט חדש, ובאובייקט החדש שחזר, אני בעצם יכול להשתמש בפונקציה כבר nice print שלא יכולתי להשתמש קודם. כמובן שאני לא יכול להשתמש בו כבר ב-first name, כן, מכיוון שאני בעצם כבר לא במחלקת customer, אלא אני ב-VIP customer. כלומר, אפשר גם תוך כדי הצ'יינינג הזה לשנות את הטייפ של המחלקה, ולייצר פה ממש רצף סיפורי של הדברים שאני רוצה לעשות. אפשר גם אולי לעשות את זה בתור גטר, זה אפילו יותר יפה. אוקיי, אתם רואים, עשיתי את זה כפרופרטי, ועכשיו לא צריך לעשות את הסוגריים, והנה פה הפכתי אותו ל-VIP, ופה המשכתי את הצ'יינינג כבר על אובייקט אחר. אפשר גם בכל מיני צורות לעשות פה איזושהי פונקציה שנקראת build גם, ולבנות עוד משהו באמצעות אותו אובייקט. הקיצור, זה הרעיון של הפלואנט, זה צורת כיתוב שבה אני מחזיק את המידע מחוץ למחלקה באמצעות קונטקסט, ואני משרשר רצף של פונקציות אחת אחרי השנייה, ותמיד כל פונקציה מחזירה לי את האובייקט עצמו, ואז אני יכול לעשות כל מיני דברים יפים ולשנות את האובייקט, אולי אפילו להפוך אותו למחלקות אחרות תוך כדי, ובסופו של דבר אני יכול לקבל כיתוב יפה יותר, קרי יותר, של האובייקטים שאותם אני רוצה לייצר.